טוב, אנחנו נתקדם בחנוכה. בפעם הקודמת דיברנו יותר ברמה הכללית, כן, מתי להדליק, איפה להדליק, בפנים, בחוץ, כל הדברים האלה. עכשיו אנחנו צריכים כבר להתחיל לברכה עצמה. אז בעיקרון, כל, כן, ברכות המצוות אנחנו אומרים, אנחנו רגילים לומר לשם ייחוד לפני כן, אז פה הבאתי שתי מהדורות של לשם ייחוד, כן, אז על לשם ייחוד הראשון הוא מתחיל בעמוד 9, בחוברת של חנוכה. אז זה לשם ייחוד של לשון חכמים, כן, אה, כן, של הבן איש חי. ואז שוב, מי שרגיל לומר את הלשם ייחוד הזה, יגיד את הלשם ייחוד הזה, זה לא נפקא מינה מבחינה הזאת. פה הבאתי שתיים, אז הבאתי בעמוד 9 את הבן איש חי, ובעמוד 10 הבאתי את הלשם ייחוד שמובא באור הלבנה. כן, אז באור הלבנה זה לשון מאוד מאוד מליצית, כן, יש פה כל מיני מושגים מאוד לנו נשמעים משונים קצת, אבל זה לשון מליצי בתוך חז"ל. אבל זה לא מה שחשוב לנו, מה שחשוב, כן, בעצם פה הוא מזכיר כאילו הוא נותן לך תקציר של מה שאנחנו הולכים לעשות. יש פה הרבה מה להעריך, להסביר, אבל אנחנו לא ניכנס לזה כרגע. מה שכן מאוד מאוד קריטי, סופר קריטי, זה בעמוד 11. אז אמרנו, טוב, חשבתי לעקוף אותך, אבל בסדר, אז נסביר את העניין. יש לנו, וראינו את זה בעיקר בשבועות, בליל שבועות, שיש שם את הלשם ייחוד, כמו לפני הלימוד, נכון? יש שם לימוד כד ספרים בליל שבועות, אז גם שם יש לשם ייחוד. ואז מביא השמן ששון, הוא מביא עדות מאחידה, שהוא אומר בשם הרשש, שאסור לשלב כוונות ותפילה ביחד. זאת אומרת, יש לך חלק של תפילה, יש לך חלק של כוונה, אבל בתור לשם ייחוד, להתחיל להביא קטעים של כוונות, זה דבר שהוא לא טוב. אי אפשר לשלב את זה. אתה צריך לעשות בנפרד. אז אותה בעיה שיש לנו שם, יש לנו גם פה. כי פה אתה רואה, בתוך הלשם ייחוד, יש לך פתאום שמות, יש לך ייחוד נר, נכון? תסתכל בעמוד 10, יש לך פה לשם ייחוד, בסדר זה סטנדרטי, כן, שילוב אביה ואדנות, אביה אקיה, פנימי, חיצון וכולי, כן, בהתחילו הולכים ותחילו, זה כולם מכירים. אחר כך יש לך, הנה אנחנו באים לקיים מצוות הדלקת נרות, נכון, נר חנוכה, ואז תראה פה ייחוד נר. מה? אז יש לך פה, זה נראה מפורש בתור לשם ייחוד, הרי אתה אומר את הנוסח של לשם ייחוד, זה דרך אגב זה בפה, זה תפילה. ובתוכו אתה רואה שיש לך פה ייחוד נר, אחר כך יש לך אף סגמה, אסם, לנוק, שיבן וכולי. הנה אתה רואה עם בן אמצת לה, מה זה אמצת? אני לא יודע, אבל זה לשון מליצית כזאת, אני לא יודע בדיוק מה זה אומר. אבל בסדר, מי שמבין בעברית אז כנראה שמבין את הדברים. אחר כך יש לך את הנחל, אתה רואה פה בעצם את כל השמות שיהיה לך בכוונות. אז זה בדיוק העניין, אז איך זה מסתדר עם מה שאמרנו שאי אפשר לשלב כוונות ותפילה ביחד? בזה שבעצם פה אתה לא עושה את הכוונה, רבי יונה, זו התשובה. זאת אומרת, פה אתה מתאר באופן כללי מה אתה הולך לעשות, הרי איפה אתה עושה את הייחוד נר? בברכה. זאת אומרת, פה זה לא שאתה עושה עכשיו ייחוד נר, פה אתה אומר, זה כאילו תוכנית עבודה, מה אני הולך לעשות, אבל הכוונות בפועל זה בברכה, זה לא פה. אז פה אתה מזכיר שבברכה תעשה ייחוד נר, אז זה לא שאתה עושה פה ייחוד נר, לכן זה בעיה, כי זה לא שילוב של כוונה. אם היית אומר שהייחוד נר אני עושה אותו פה, אז זה בעיה, כי אתה לא יכול לעשות ייחוד נר באמצע לשם ייחוד. ואסם וכולי, אף סגמה, כל השמות האלה שאתה עושה אותם, גם נחל, זה שמות של כוונות. אז אם זה היה באמת בתור כוונה שפה זה המקום שאתה עושה את הכוונה עצמה, אז באמת זה בעיה, אבל פה זה לא. הרי כל הכוונות האלה, זה רק פה אתה מציין מה שאתה הולך לעשות בברכה. אז הכוונה בפועל זה בברכה, זה לא פה. בסדר? לכן זה לא בעיה. אתה לא מכוון פה, זה גם מבחינת המלל, זה, אתה מזכיר שיש פה את הסוגיות האלה, אבל זה לא שזה פה. הרי אותם השמות זה מה שמופיע בברכה. נכון? כל השמות האלה, יש לך ייחוד נר, אז זה בתיבת השם של הוויה של שלושת הברכות, וכל הדברים האלה שאנחנו רוצים לחזור עליהם. בסדר? אז לכן, פה זה לא
זה לא המקום של הכוונה, אתה מזכיר את השמות האלה, אבל אתה לא מכוון בייחודים האלה, בשילובים האלה, מובן? אתה יכול להסתכל על השם, אבל לא בתור כוונה, אלא בתור תוכנית עבודה. בסדר? זה כאילו כותרות כאלה. כן, מובן? יפה. אבל עדיין, אני אומר, מבחינתי, שוב, אתה רואה, בן איש חי למשל לא הביא את כל השמות האלה. כי שוב, זה לא דברים שהם רלוונטיים. מה אני צריך להגיד עכשיו, מה אני הולך לעשות בעוד חצי שעה? לא עקרוני. כן, אבל מה שכן עקרוני זה בדף הבא, ופה מתחיל, בעמוד 11, פה מתחיל הסיפור. ולכן אני אומר בצורה חד משמעית. אתה רוצה לעשות לשם ייחוד, אתה רוצה בן איש חי, אתה רוצה משהו אחר, יש, לא יודע, כל מיני אנשים יש להם במסורת שלהם, כל מיני לשם ייחודים שונים, כל אחד ממה שהוא רגיל לעשות. מה? שמה? יש הרבה אנשים חיברו לשם ייחוד, אין בעיה בזה, אבל אני אומר, זה לא הנקודה, זאת אומרת, אתה יכול להגיד איזה לשם ייחוד שאתה רוצה. כי הרי מה המטרה של לשם ייחוד? אתה מכין את עצמך נפשית לבוא לקיים מצווה, נכון? זה התכל'ס של לשם ייחוד, בכל מקום. אבל בסדר, זה צד אחד, שוב, ולכן בשביל זה להכין את עצמך אתה לא צריך להזכיר את השמות, בשביל להכין את עצמך אתה צריך לחשוב במחשבה, שעכשיו אתה מתכונן נפשית לבוא לקיים מצווה של הדלקת נר חנוכה, זה לשם ייחוד. אבל פה אנחנו משלבים עוד דבר נוסף, ופה כבר תוכל להגיד שזה חלק שהוא קצת הכנה לכוונה, זאת אומרת זה לא כוונה בפועל כי זה לא מתבצע כאן, אבל פה נוכל להגיד, וזה גם, שוב, צריך לחשוב איך להסתדר עם זה, פה זה כבר בסוף וכולי, לא יודע. בכל מקרה, המלבן הזה, שמתי פה בעמוד 11, שמתי פה מלבן, שהמלבן הזה הוא סופר קריטי, ונסביר. בעיקרון, דיברנו על זה גם בשבוע שעבר, שענוק, כן, בעצם כל השנה כולה, כל לילה, כן, דיברנו על זה, אם זה בתחילת השקיעה או סוף השקיעה, בפרי חיים, דיברנו על זה. אז היא יורדת לביאה, והיא יורדת לתת שפע לעולמות ביאה. נכון? דיברנו על זה? יפה. ואמרנו, היא יורדת בתחילת הלילה. עכשיו, הלילה זה זמן של חיצונים. עכשיו, אם היא תרד למטה לעולמות ביאה, ששם זה המקום הכי מרכזי של החיצונים, אז יש סכנת נפשות שהחיצונים יבואו לחטוף את כל השפע הזה. ואז ממילא הוא גם לא יגיע אלינו, כי הסברנו בעצם מה זה שפע, זה שפע שהוא חיות. כן, הסברנו השולחן, הנגר בנה שולחן לך הביתה והשולחן נשאר קיים. אבל בכל מה שבעצם הקדוש ברוך הוא ברא, שזה יש מאין, כן, נגר לא עושה יש מאין, הוא עושה יש מיש. אז בעצם הוא לקח כל מיני מרכיבים וחיבר אותם, עשה שולחן, עשה ארון, לא משנה מה. אבל הקדוש ברוך הוא בעצם בורא כל דבר יש מאין, ולכן שם אתה צריך בעצם שיהיה לך חיות רוחנית שמחזיקה כל דבר. זאת אומרת, כל דבר שאין לו את ההזנה הזאת של השפע הרוחני, אז הוא לא יכול להתקיים בעולם הזה, כן? הוא נעלם, מתאדה. ולכן זה חלק מהשפע שהיא מורידה. זאת אומרת, השפע הזה שהיא מורידה זה שפע שמקיים את כל העולמות כולם. ולכן אם יבוא החיצונים ויחטפו את השפע הזה, אז השפע לא מגיע לכאן למטה, אז אותו חלק מתאדה. כן, לכן זה מאוד חשוב, כן, דיברנו על זה, גם הרב אומר שזה הסיבה העיקרית, שזום, שאתה בונה אותם אחור באחור, אז הם צריכים להיות דבוקים אחור באחור, כי אסור לאפשר שום יניקה מהנוג, כי שוב, מה שאתה יונק מהנוג זה שפע שצריך להגיע לעולמות ביאה, ואם הם יונקים, אז זה לא יגיע לפה. אז העולם מתחיל להתאדות. בסדר? כפשוטו. אז לכן הרב כותב, כן, שזה סכנה שהעולם יחרב, כי אם את החיות של העולם, אז העולם נחרב, חס ושלום. אז לכן אסור שתהיה שום יניקה. עכשיו, אז כשאתה בונה את זון, זה זון באצילות, אז אתה בונה אותם דבוקים אחור באחור, זאת אומרת, כל מצב אתה צריך להתמודד איתו, לראות איך אתה פותר אותו, שלא תהיה יניקה מהנוק הזאת. עכשיו, כשהנוק הזאת יורדת לביאה, אז גם פה נצטרך לתת לה מיגון, כדי שהחיצונים לא יבואו לינוק ממנה. כי, שוב, היא יורדת בתחילת הלילה, ודרך אגב זה מה שהזכרנו גם כן, ולכן הזמן ההדלקה זה רק חצי שעה, שוב, לא מצד זה שלא יהיה אנשים ברחוב, היום עם
פנסים, האורות, יש לך אור בלילה, לא יודע, עד 2 בבוקר או משהו כזה, ויש מקומות שאנשים מסתובבים גם בשעות כאלה. כן, תבוא אצלנו בבית וגן, באמשינוב, בשטיבלך שם ב2 בלילה אתה מוצא מניין ערבית בשפע. בלילה אני מדבר. בסדר? יש עוד סיפורים נוספים, שהאדמו"ר מאמשינוב הוא מתפלל מנחת שבת ביום ראשון בנץ, עם ספר תורה והכל. ואין פוסק אחד שמעיז להגיד לו משהו. אני שמעתי בזמנו רב יעקב יוסף עליו השלום, הוא הזכיר את זה שכל הפוסקים כועסים עליו, אבל הם לא מעיזים לפתוח את הפה. למה? כי יש הרבה סיפורים. כן, אחד הסיפורים ששמעתי מהחבר שלומד איתנו, הוא שכן שלו, הוא גר ממולו, אז רואה יום אחד הוא בא לברך ברכת הלבנה, היה שם עננים. אז יש את הסיפור המפורסם עם הבבא סאלי, שהוא לקח את המקל והזיז את העננים. רק הוא חושב שהוא רוצה להגיד ברכת הלבנה, אז העננים זזים לבד, לא צריך לא את היד ולא את המקל. הבנת? אז זה אדמו"ר מאנשינוב, אז אין לנו שאלות עליו. בסדר? אבל שוב, אז זה שהיום יש לך חשמל, אז זה מאפשר לך לעשות דברים, כן? זה גם מקלקל, כי אתה במקום ללכת לישון מוקדם, אתה הולך מאוחר, אז בבוקר גם העולם מתהפך, ברוך השם. אבל מבחינת, אם אתה אומר שזה התנאי שיהיו אנשים בשביל הפרסום הנס, אז לא חסר, אתה יכול למצוא גם בלילה, גם בני הבית, כן, מקסימום אתה מאיר איזה ילד או משהו, יש לך אפשרות להדליק, ויש אנשים ערנים, כן, או לא יודע אם ערנים, ערים לפחות. אז לפי זה, אם אתה אומר שזה מה שקובע, אז אתה יכול להדליק כל הלילה עם ברכה, וככה הרב עובדיה פסק, וככה הרבה אנשים נוהגים. אבל רבנו אריז"ל הולך בכיוון אחר לגמרי. כי הוא אומר, שוב, כמו שאמרנו שבוע שעבר, אנחנו לא נעזור למהלך, אבל רק לתפוס את הרעיון, כן? שכל המטרה של השפע הזה, שביחד, כן? הרי ממילא עושה את זה כל לילה, יורדת לביאה להביא להם את השפע, אז בחנוכה יש לך שפע נוסף, תוספת שפע, שגם זה צריך להגיע למטה. ואז החיצונים לקח להם איזה חצי שעה להתאושש מהיום שישנו כל היום, אז זה החצי שעה שיש לך כדי לפזר את השפע בביאה, אחר כך הם כבר בשיא תוקפם, וכל מה שאתה תפזר בביאה, הם יחטפו את זה, אז זה אסור. בסדר? זה החשבון של רבנו אריז"ל, לא מצד פרסום הנס, אלא מצד אחיזת החיצונים, זה חשבון אחר לגמרי. אז זה לא קשור אם יש לך חשמל, אם אין לך חשמל, זה לא קשור. אבל עדיין, גם כשהיא יורדת, כן, בחצי הראשונה, עדיין הם מתחילים להתעורר קצת, לכן אתה צריך לתת מיגון לנוק, כדי שלא יחטפו לא אותה ולא את השפע שלה. ודרך אגב, יש לנו את אותו מנגנון הגנה כל יום במיעוט החול. איפה יש לך את זה? בבירור החום. בירור החום 13 תיבות, אומר לנו הרב, כנגד י"ג תיקוני דקנה, כן? אז כל יום בערב שאתה הולך להתפלל ערבית, יש כאלה שמגיעים איזה חצי דקה באיחור אז מדלגים, אז זה אסור לדלג על הפסוק הזה, כן? כי שוב, על ידי שאתה אומר את הפסוק 13 תיבות, אתה בעצם ממשיך לנהוג 13 תיקוני דקנה, שזה נותן לה את המיגון. מובן? אז זה בעצם מיגון שאתה נותן לנהוג, השפע של הי"ג תיקוני דקנה דאריך, שזה כל השנה כולה, כמובן ביום חול, בשבת לא אומרים את זה, למה לא אומרים? כי בשבת אין לך עניין של אחיזת החיצונים. אז לכן בשבת לא אומרים, אבל ביום חול כל השנה כולה יש לך את הבעיה הזאת. לכן אתה נותן לה מיגון, הרי ממילא היא צריכה לרדת לביאה כל השנה אמרנו. אז אתה נותן לה את המיגון הזה, כדי שהיא תוכל לרדת לביאה, ובלי חשש שיבואו לחטוף אותה. זה הרעיון. בסדר? אז אותו דבר בחנוכה, ולכן אמרנו, זה בעצם מה שקובע לך את החצי שעה, שאתה יכול להדליק עם ברכה במשך חצי שעה. אחר כך אתה מסתבך קודם כל עם ברכה, אם אתה עדיין יכול לברך או לא, אבל יותר בעיה מזה, זה שאתה מסתבך עם החיצונים, שאתה מביא להם שפע לביאה, אחרי חצי שעה, אז הם כבר בשיא תוקפם, כל מה שתביא לשם יחטפו. כן? זה ממש, זה עוצר, כמו שהזכרנו גם שבוע שעבר. אז פה זה בעצם המהלך המקביל, זאת אומרת, זה נכון שיורדת בתחילת הלילה, אבל עדיין אתה צריך לתת לה מיגון. שוב, הבירור החום זה מטפל בחלק של התפילה, בחלק הרגיל של היום, של השנה. בחנוכה יש לך עוד שפע נוסף, שאתה צריך גם מיגון בשביל השפע הזה, אבל אנחנו נצטרך פה שני מיגונים. זה שפע מצד הנוק עצמה, אתה נותן לה שפע,
ובזה הרב קורא לזה שזה מכניע את החיצונים שהם מפחדים לגשת אליה. אז זה המושג הרשמי, זה נקרא להכניע את החיצונים על ידי הי"ג תיקוני דקנה, שזה שפע שאתה ממשיך לנו. אנחנו נראה בהמשך, כן, זה כבר בברכה עצמה, בתיבת השם, ששם אנחנו נעשה מיגון נוסף. אז נגיע לשם תיבת השם, אני מקווה עוד כמה דקות, ואז נראה שם באמת למה צריך מיגון נוסף, בסדר? אבל פה אנחנו מדברים כרגע על המיגון הראשון, שזה י"ג תיקוני דקנה. עכשיו, איך זה עובד? אז אומר לנו הרב, קודם כל הזכרנו י"ג תיקוני דקנה. אז אנחנו עושים בעצם שתי מערכות משולבות של תיקוני דקנה. זה אומר, יש לי תיקון דקנה כללי, ויש לי תיקון דקנה פרטי. מה זה אומר כללי? אמרנו כללי זה גדול, פרטי זה קטן. מה זה אומר גדול? ברמה של היום כולו. יום ראשון יהיה תיקון ראשון, יום שני יהיה תיקון שני, יום שלישי תיקון שלישי. אז זה בעצם שם שמקבל אותו יום, כן? התיקון הראשון זה אל. אז כשאתה בא להדליק נר חנוכה ביום ראשון, אז אתה בכותרת, במסגרת של תיקון אל, כללי של כל השבוע. יום שני, רחום, אחר כך וחנון וכולי, ממשיך כל לילה, יש לו את הכותרת של אותו תיקון הכללי של אותו היום. ואז, איך יהיה הפרטי? אז בפרטי זה יהיה בעצם בברכה הראשונה. גם בברכה הראשונה, ברכת הדלקת נר חנוכה, יש לך 13 תיבות, ולכן אנחנו נראה שבעצם כל תיבה היא כנגד תיקון פרטי. הנה אפשר לראות את זה, יש לנו מהדורה, או אפשר לראות כבר פה, בדף הבא. אתה רואה תיבת ברוך, נכון? תפתחו בעמוד 12, אז אתה רואה ליד כל תיבה, אתה רואה בצבע רקע חום כזה, אז כתוב אל. אז אומר תיבת ברוך, כן, זה כנגד התיקון אל, זה התיקון הראשון, זה התיקון הפרטיים. תראה עכשיו בתיבה הבאה, בעתה, שני דפים קדימה, רחום, השם וחנון, וככה כל התיבות של הברכה הראשונה, יש להם את התיקון, זה עיקרי התיקון הפרטי של הלילה הראשון, או של כל לילה. סליחה? מעריך, לא. תיקוני דקנה זה עריך, רק זה עריך. כן, אבל יש לו 9, אין לו 13. בסדר, אז איפה שעושים השלמה, עושים השלמה, אבל פה אתה ממשיך את זה ישירות מעריך. אז זה בא מעריך, זה עובר, אנחנו נראה גם בנוסח, כתוב זה עובר דרך, פה כתוב דרך אימה, בעירי כתוב דרך אבא ואימה, ופשוט זה דרך אבא ואימה, כי כולם שואלים אימה אין לה תיקוני דקנה. אז זה שפע שבא במקור מעריך, סליחה? בדרך כלל כן, דווקא בהמשכה מעריך יש המשכה מהטרן תפוחים של עריך, שזה אחד התיקונים גם כן, ששם אתה ממשיך ישירות לנוק, כן, מהטרן תפוחים. אז זה כן שייך, יש מצב כזה, זה לא מאוד נפוץ, אבל יש בתפילה, בתיבת ומגן, מלך עוזר ומשה ומגן, אז שם במגן אתה עושה המשכה ישירה, כן, אנחנו קוראים לזה רכבת אווירית, מהפנים של עריך, מהטרן תפוחים בעריך, ממשיך ישירות לטרן תפוחים של הנוק, לפנים של הנוק, בסדר? אז זה גם במסגרת של תיקוני דקנה, אבל זה כבר דין מיוחד שאתה צודק, בדרך כלל יש לנו את הרצף. אבל פה זה מהלך מיוחד. אז פה בעצם, הנה בוא נקרא את זה בפנים, בתוך המלבן, אז שוב פה הרב יזכיר לך את הפרטי של הכללי, כן? בוא נקרא את זה בפנים, בעמוד 11, כן? או בסגולת, אז אני אומר שוב, לשם ייחוד, מה שאתה עושה זה שום בעיה, אבל בדרך כלל בלשם ייחודים הרגילים לא יהיה לך את החלק הזה, את המלבן הזה. אחרי אומר, תעשה איזה לשם ייחוד שאתה רוצה, באיזשהו שלב או בהתחלה, בסוף, באמצע איפה שתרצה, תוסיף את הקטע הזה, כי בזה אתה נותן הגנה לנוק שלא יחטפו לה את השפע. אז זה מאוד קריטי המהלך הזה. בסדר? אז הוא סליחה? אז בעיקרון אתה עושה את הכוונה בתוך הלשם ייחוד, וזה שוב, זה אותו רעיון כמו שדיברנו, כי בפועל זה תופס על כל כללות היום, או כל כללות הברכות, כן? אז פה אתה עדיין לא התחלת לברך. זאת אומרת, הרי פה אתה מזכיר 13 תיקונים פרטיים של היום הראשון. אז מילא תגיד יום הראשון, זה בעצם כל היום הראשון. אבל 13 תיקונים פרטיים זה בברכה. פה אתה עדיין לא הגעת לברכה. אז גם פה זה כאילו כותרת, זה תנא ודר מפרש. זאת אומרת, פה אתה מזכיר שעל ידי שאני אגיד את הברכה עוד 2 דקות, אז בזה אני עושה את התיקוני דקנה הפרטיים. אז זה אותו רעיון, ולכן זה גם משולב בתור הלשם ייחוד, אבל כי שוב, זה לא כוונה שהיא מתבצעת עכשיו.
אז אתה מזכיר כאן שעל ידי שאתה תגיד את התיבות של הברכה, אז יפעלו התיקונים האלה. מובן? אבל במהלך התיקונים עצמה, במהלך הברכה עצמה, אתה לא עושה את הכוונה, יש לך כוונה של הברכה, אז אתה לא עושה כוונה, זו כוונה שהיא כאילו עטיפה כללית של כל 13 תיבות הברכה ביחד. בסדר? של היום. אמרנו כל יום הוא כנגד תיקון אחד, ואנחנו נראה תכף יש פה בעיה, כי יש לך רק 8 ימים, אין לך 13 ימים. אז נצטרך להשלים את ה5 הנוספים, אנחנו נראה את זה, זה פה הכל מסודר. בסדר? אז בואו נקרא את ההוראה ונבין איך זה עובד. אז שוב, באיזשהו שלב לפני תחילת הברכה אתה מזכיר את זה, אבל בפועל זה פועל תוך כדי הברכה, לכן אין לנו בעיה לשלב את זה עם הלשם ייחוד, ובסגולת י"ג תיבות של הברכה, תשימו לב, הוא מדבר על הפרטי כרגע, נכון? 13 תיבות זה י"ג תיקונים פרטיים. התעוררו י"ג מחילן, כן? מחילן דרחמה, זה י"ג תיקוני דקנה, קדמאין אל רחום וחנון, הכלולים בתיקונה של אותו הלילה. אז פה יש לך רשימה של 8 ימים, כל לילה כתוב פה ליל א', אז זה תיקון קדמה שזה אל, ליל ב' תיקונה, כן, תניינה שזה רחום, וככה על כל לילה מה8 ימים, יש לך פה 2 שורות, כל אחד 4 ערכים, ואז זה נותן לך כיסוי ל8 ימים. מובן? אז מה אתה מזכיר פה? התעוררו י"ג תיקונים או י"ג מחילן קדמאים, זה הפרטים, זה בכל אחד מה13 תיבות, זה הפרטים של שייכים לאותו היום. ואז אתה מזכיר, כן, כמובן במה שאתה מזכיר זה אחד מה8, זה לא כל ה8, כל לילה זה אחד אחר. אז זה בעצם התיקון הכללי. אז יש לך את הי"ג תיקונים הפרטיים, שזה ב13 תיבות של הברכה הראשונה, ואז זה בעצם הם פרטות של התיקון הכללי של אותו היום. בסדר? עכשיו, יש פה 2 דברים, כן, לגבי אשכנזים, אז אשכנזים יכול להיות שגם מרוקאים, אני לא יודע, הם מברכים להדליק נר של החנוכה, נכון? גם מרוקאים אומרים ככה? אני לא יודע, לא יודע. לא אומרים ככה, ברוך הבא. בסדר, אז אשכנזים כן אומרים ככה, אז הלשם מתרץ. הרי של, אומר זה לא מילה בפני עצמה, של החנוכה, אז זה מילת השימוש, אז זה כאילו מילה אחת, זאת אומרת של החנוכה זה כאילו תחבר את זה ביחד, כאילו זה מילה אחת, בסדר? אז ככה הלשם מתרץ את כי אחרת יש לך 14 תיבות, איך תעשה 13 תיקונים ב-14 תיבות? זה דבר אחד. דבר שני, גם בברכה השנייה, שעשה ניסים, יש לנו גם 13 תיבות, אז יש פוסקים שהתלבטו, באמת אולי נעשה את זה בברכה השנייה, בפועל הלכה למעשה עושים את זה בברכה הראשונה וזהו. עד כאן החלק הראשון. עכשיו נמצא כן, שבשמונת ימי החנוכה אנחנו נעשה את כל היהודים הכללים בשמונה הכללים, כל לילה נעשה ויסבים על הפרטיים של אותו לילה בברכה, על ידי 13 תיבות של הברכה הראשונה. משהו מיוחד באותו לילה. כן, מצוין. עכשיו, אז אמרנו יש לנו פה בעיה טכנית, כי חנוכה, כן, לא כל יום חנוכה, אז יש לך 8 ימים, אתה צריך 13. יפה, עכשיו, לגבי ה8 ימים עצמם אין לי בעיה, כי בעצם הרי אתה צריך להוריד שפע של התיקוני דקנה, לנוק, נכון מעריך לנוק, דרך הבאבימה, אבל זה יורד לנוק. אז כל לילה זה יורד מכוח היום. זאת אומרת, אם היום הראשון הוא במהות שלו הוא אל, תיקון ראשון, אז היום גורם שהשפע ירד. אבל אין לי ימים כנגד ה5 תיקונים האחרונים, כי יש לי רק 8 ימים. אז מה יגרום להם לרדת? אתה צריך גם אותם להוריד לנו, כי היא צריכה לקבל 13 תיקונים, לא רק 8. אז מה יגרום להם לרדת? אין לך פה יום שגורם. אז אתה צריך לעשות פעולה מעשית, כן? קבלה מעשית, לעשות פעולה יזומה, שזה מה שיוריד לך את ה5 התיקונים הנוספים. אז זה מה שאנחנו רואים בחצי התחתון של המלבן. בואו נקרא את זה עובד. ובליל שמיני, אתם רואים, רגע בואו נקרא קודם את כל, נשלים את ההוראה, כן? אני חוזר על ההוראה הכללית, כן? בסגולת י"ג תיבות של הברכה, התעוררו י"ג מחילן קדמאין אל רחום וכו', הכלולים בתיקונה של אותו הלילה, אז כל לילה יש לך את התיקון שלו,
כן, ליל ראשון זה תיקון ראשון, קדמה, אל, יום שני עניינה, רחום וכולי, אז יש לך 8 משבצות כאלה. אחר כך אתה משלים את ההוראה, להעיר ולהשפיע במלכות, כן, זאת אומרת אותם התיקונים של ה-13 התיקונים של אותו יום, אני ממשיך אותם במלכות, אז גם פה זה קצת לשון מליצית, מבית אימה לתקנה ולקשתה, כן, זה בדיוק הרעיון, זה מזכיר לנו קצת קישוטי קלה, כן, זה חשבון אחר, אבל בעיקרון זה בעצם, אתה רואה פה שאתה ממשיך את השפע הזה מתיקוני דקנה, אז פה הרב מדגיש שזה עובר דרך אימה, והבאתי הגעה פה 9, ששם הבאתי את הלשון הערה, בסידור הערה כתוב שם מהבא ואימה, דרך הבא ואימה, לא משנה, לא נפקא מינה, העיקר שזה מתחיל מעריך וזה יורד עד ענוק. יכול להיות, הרב לא מזכיר את זה, הוא מזכיר את הבא ואימה. אבל יכול להיות, שוב, גם אם זה עובר דרך זה מעבר בלבד, כן? שוב, דיברנו על זה, יש לך התעכבות ומעבר. אז יכול להיות שבאמת הרב לא הזכיר את זה, כי אתה צריך את הרצף, אז הוא לא הזכיר את זה, כי זה רק מדין מעבר. יכול להיות שזה שהרב הזכיר את אימה, ובעירי הבא ואימה יותר מסתבר כי הבא יש לו תיקון דקנה, אימה אין לה. אז יכול להיות שבאמת שזה עובר דרכם, אז זה מקבל איזה חיזוק מסוים. בסדר? אבל עיקר זה יגיע לנוק, ובזה היא מקבלת עוצמה, כן, הגנה נגד אחיזת החיצוני. ואחר כך זה החלק השני, אז זה כמובן רק בליל שמיני. אז בליל שמיני יאמר עוד, אני לא יודע, בסידור הלבנה זה כתוב בסוגריים, אז השארתי את הסוגריים, לא יודע למה סוגריים, אולי כדי לציין שזה רק בלילה השמיני אתה אומר את זה, כן? והתעוררו טרן מזלי נוצר ונקה להתייחד. אז תראו פה טרן מזלי, נכון, זה נוצר חסד ונקה. אז שני המזלים, כן, השמיני וה13, שזה השמות הרשמיים שלהם זה אב קסה, נכון? ואז אתה עושה ייחוד של נוצר ונקה, וזה בעצם זה מה שיוריד את 5 התיקונים הנוספים. כי אמרנו לגבי 8 הראשונים, אז יש לך את היום שגורם. זה יום ראשון, אז הוא גורם שה13 התיקונים הראשונים ירדו. אז כל יום מכוח הברכה אתה מוריד את 13 התיקונים, אבל מה שגורם לרדת בעצם התיקונים, כן, זה בעיקר לגבי הכללי, שזה במסגרת של התיקון הכללי, אז זה מכוח אותו יום שהוא כנגד התיקון עצמו של אותו יום. אבל ביום השמיני אתה צריך להוסיף עוד 5, אז אין להם מישהו שיוריד אותם, שידחוף אותם, אז לכן אנחנו עושים פה ייחוד של נוצר ונקה. עכשיו, תשאלו איך אתה עושה ייחוד נוצר ונקה, הרי ונקה הוא עוד לא בחשבון בכלל, הרי אתה ביום שמיני. קודם כל יום שמיני הוא בפני עצמו זה נוצר חסד, כן? אז גם זה צריך לדון איך זה עובד, אבל, סליחה? כן, אבל אתה עכשיו עושה את הייחוד, תראה, אתה צריך להמשיך עכשיו ונקה, נכון? או מאחד נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ונפש של חטא ונקה. זה 5 שאתה צריך, נכון? עכשיו, הוונקה הוא חלק מאלה שצריכים לרדת. אז איך הוא יכול להתייחד? הוא צריך קודם לצאת, ואחר כך הוא מתייחד. לא ככה? אז התשובה היא שלא, מה שאנחנו מדברים פה זה על המשכה מעריך לנוק, אבל בעריך הם כל ה13 הם קיימים. אז אתה עושה ייחוד נוצר ונקה בעריך בעצמו, וזה מה שיגרום שה5 ירדו לנוק, אז הוונקה הוא חלק מה5 שירדו, אבל לפני כן כדי שיוכל לרדת הוא צריך להתייחד קודם עם נוצר חסד, אז זה לא סותר, זאת אומרת זה לא שקודם אתה מוליד אותו אחר כך הוא מתייחד, אלא הוא קיים בדקנה דאריך, הרי זה 13 תיקונים בדקנה דאריך, ואז אתה עושה ייחוד של נוצר חסד, וזה נוצר ונקה, זה מה שיאפשר ל5 האחרונים לרדת. עכשיו, רק להשלים את הנקודה ואפשר להתקדם לברכה, שבעצם פה לגבי היום השמיני, אז הבנו איך זה עובד, אתה עושה ייחוד נוצר ונקה, אבל יש לך פה בעיה טכנית. מה הבעיה טכנית? שהרי אמרנו כל יום יש לך את התיקון שלו. עכשיו, היום עצמו, זאת אומרת הוא בעצם, מה זה היום? הוא תופס בכל הברכה, כן? זה לא עניין שאתה צריך קודם לאכול את הסופגניה ואחר כך הוא יתפוס. כל העניין של הכוונות של הלילה זה בעצם סביב לברכות, כמו שראינו גם שאר הכוונות מזכיר את זה. לכן בעצם כל עוד אתה עסוק בברכה, אז אתה בתוך התיקון השמיני הכללי, ביום השמיני, נכון?
עכשיו, אם אתה תעשה פה את הייחוד נוצר ונקה, אתה מוריד את החמישה, אז בעצם הקדמת את החמישה לפני שהשלמת את נוצר חסד. כי הנוצר חסד, מתי אתה משלים אותו? על ידי הברכה. אז פה אתה עושה את הייחוד לפני הברכה, אז אתה תוריד את החמישה האחרונים לפני שהשלמת את השמיני עצמו. זה לא יכול להיות. לכן, מה התשובה? מה הפתרון? הנה חינמי, גם פה זה אותו רעיון. אנחנו עושים פה את הייחוד, כן? כנראה שהרב הבין שאם אתה תתחיל עם הברכה ועם השמן ולהדליק וזה, אתה תשכח לעשות את זה. אז לכן הוא סידר לך את הכוונה הזאת של התיקונים לפני כן, כולל את הייחוד נוצר ונקה לפני כן, בלשם ייחוד, אבל במחשבה אתה צריך לחשוב שזה יפעל בסוף הברכה, כי הברכה עצמה כולה ביום השמיני היא של התיקון השמיני. מובן? אז רק אחרי שהשלמת התיקון השמיני אתה יכול להביא את החמישה נוספים. כדי להביא חמישה נוספים צריך לעשות ייחוד נוצר ונקה. אז הייחוד נוצר ונקה אתה מכוון בו פה בלשם ייחוד, כנראה כדי שלא תשכח אותו, אבל בפועל אתה מחשיב את זה שזה יפעל בסוף הברכה. מובן? זה מזכיר לנו. כן, כי ביום השמיני אתה צריך להשלים את החמישה כל השבוע, אין לי מה להשלים. אני צריך לגמור אחד אחד, כל לילה יש לך תיקון של אותו יום. ביום השמיני הרי אין לך חנוכה יום תשיעי, אז לכן כשהשלמת את היום השמיני אתה צריך להשלים את החמישה הנוספים. דרך אגב זה מעניין גם בקריאת התורה, כי אנחנו קוראים את 12 נשיאים, אז גם שם יש לך רעיון דומה, כן? ביום השמיני אתה קורא את הנשיא השמיני ומשלים את שאר הנשיאים גם כן. זה מאוד דומה המהלך הזה. בסדר? יכול להיות שזה מכוון, זה כנגד זה גם. בסדר, אני מדבר על העיקרון שאתה משלים עד סוף החשבון. אגב, משלבים שמות גם, סליחה? משלבים שמות. הבעיה עם השם שלו, גם פשוט. שם אחד נגמר, אבל ממשיכים בשם שני. לא הבנתי. מקבלים שתי שמות. אתה אומר כללי, שאתה עושה כוונות. בסדר, אנחנו לא מסוגלים לעשות הכל ביחד. כן, ברור. כן, בסדר. שם זה בעיה טכנית שאתה לא מסוגל לעשות שתי פעולות ביחד, אז אם אתה צריך לכוון בכמה שמות, באמיתות זה מתבצע באותו זמן, אבל בפועל אתה לא יכול לכוון שני שמות בבת אחת, אז אתה עושה אחד אחד וזה נחשב כאילו שזה פעל ביחד. זה אותו רעיון, נכון? נכון. אתה אומר דברים עמוקים, לקח לי זמן להבין על מה אתה מדבר, רבי יונה, ברוך השם. בסדר. בסוף, כן, בסוף הכל מסתדר, ברוך השם. יפה, אז סיימנו את לשם ייחוד, שוב למסקנה, כל אחד יגיד איזה לשם ייחוד שירצה, שלא תגידו אמרתי חייבים דווקא אור הלבנה, לא, אתה לא צריך אור הלבנה, מה שאתה רוצה, מה שאתה רגיל תעשה, והעיקר לא לשכוח את הי"ג תיקוני דקנה, בסדר? לכן גם מבחינת הסדר הצמדתי את זה לכאן, ומיד בדף הבא אתה מתחיל את הברכה. אז שוב, כמו שדיברנו גם פעם קודמת, זה המהדורה, כן, בעמוד 12, זה המהדורה המלאה עם מטבע ברכה. אם יש לך זמן, ברור שזה עדיף, כן, חנוכה זה מעלה מאוד גדולה. אז אם אתה זוכה לעשות מטבע ברכה בחנוכה, מצוין. אני אומר שוב, מי שלא רגוע עם כל הברכה, אתה יכול אפילו חלק, כן, רבי משה. אם אתה לא רגוע עדיין עם כל המטבע ברכה, את כל הכוונה, אתה תעשה מה שאתה כן מסודר. בסדר? אין בעיה בזה. יפה, אז פה יש לך את 3 הברכות ברצף, כן, כמובן בסוף אמרנו בברכה אתה מביא למ"מ, בסיום הברכה, הנה אפשר לראות סיום הברכה, כן, רק נקודה צריך לשים לב, ודרך אגב, כן, יש פה יתרון גדול גם במהדורה הפתוחה עם המטבע ברכה, שלאורך כל הדרך שמתי מלא הגאות, תראו למשל בתיבת השם בעמוד 18, כן, הכוונה היא מאוד מאוד קצרה, ותראה, רוב העמוד זה על הגאות למטה, מתחת לקו. אז 18-19 זה עוד יותר אפילו. זה הכוונות של תיבת השם, אנחנו נראה א' ב' ג', מסומנים פה א' ב' ג', ולמטה תראה כמה הגאות יש לך כדי להבין מה אנחנו עושים שם. אז זה כמובן במהדורה המקוצרת, אין שם מקום להוסיף את כל ההגאות. אז שמתי את ההגאות פה בצורה מרוכזת, עם הסברים והכל, כן? אז לצורך הלימוד זה מאוד טוב לעבור על הדברים האלה. בסדר? אז אתה מסיים את הברכה, כן, אשר קידשנו, מסעותיו וציוונו, להדליק נר חנוכה, אנחנו נראה את הכוונות בפועל. עכשיו, כשאתה, כן, קידשנו, מסעותיו וציוונו על, בעמוד 26,
אז פה יש לך את הלמ"ד, נכון? חוכמה, בינה, וג ומלכות, אני מקווה שאתם זוכרים, כן, מטבע ברכה, למדנו את זה לא מזמן, כן, קרוב ל-20 שנה, אבל בסדר. כן, אז זה בדיוק אותם כוונה, אותה חלוקה, ומי שיש לו את החוברת העדכנית, אז יש לך גם את הנוסח המשודרג, כן, ממש זה, צלם בינה וצלם אדם, כן. זה נקליק או לחשוב כך? לא, אבל אתה צריך לעבור על השמות, לא הבנתי. בלי לעבור. תראה, אני אומר שוב, זה עניין של עדיפות. אם אתה מפחד להיות לחוץ ולא להסתדר, אז תעשה מה שאתה יכול. לא, כי אמרתי, שמות אתה מכיר זה מבנה של 10 ספירות, אבי אבי כמנוקדים. אתה יכול אפילו מבחינתי בהבזק אחד לראות אותם. כן. אתה לא צריך להתחיל להגיד א', קמץ, קמץ, לא... אז אני אומר שוב, כל אחד בקצב שלו, זה כמו בן אדם, אתה רואה ילד קטן מתחיל לקרוא, אז הוא קורא אבא, א', ב', א', ככה הוא קורא. כשאתה מתקדם אתה אמור לראות את זה בצורה יותר מקוצרת, אז אותו דבר פה. ככל שאתה יותר מתורגל לראות כוונות, לעשות כוונות, אז אתה יכול להריץ את זה, אני מסתכל על כל המבנה, כל 10 ספירות בבת אחת. אז שוב, זה תלוי כל אחד, איפה הוא נמצא. כן, כמובן, אתה לא עובד על אף אחד, כן? אתה צריך, בעיקרון אתה צריך לכוון בשמות. אז אם אתה לא מסתכל על השמות, אז עיקר חסר לך. אבל אני אומר שוב, כשאתה מתורגל לעשות כוונות, אז אתה יכול להריץ את זה יותר מהר. כן, אני אומר שוב, אתה לא צריך לעבור על כל פרט ופרט. אתה רואה, יש לך, אם אתה רוצה, הכי בסיסי זה כתר חכם בגדתי. זה הכי בסיסי. אם אתה יותר רגיל, מתורגל לעשות את הכוונות האלה, אתה יכול מבחינתי לראות את כל המבנה, כל 10 ספירות בבת אחת. בסדר? אז כרגע זה הלמ"ד בלבד, נכון, מדין מטבע ברכה, ואחר כך במעשה אתה צריך לעשות את הצדי, נכון? איפה יהיה מעשה? במעשה הדלקה, ולכן פה אין לך עדיין צדי, מה שעשית, קידשנו מסותיו וציוונו להדליק, אין אז זה רק הלמ"ד, ואז איפה תמצא את הצדי? אז בסיום הברכה, להדליק נר חנוכה, אני מתקדם, יש לך ברכה ראשונה, נכון? אז כן, אז אתה מסיים ברכה שנייה, ואחר כך ברכה שלישית. רגע, בסוף הברכה שנייה, נכון, בלילה הראשון יש לך 3 ברכות. אז 3 ברכות, כן, זה בלילה הראשון, אבל בשאר הלילות יש לך רק 2 ברכות. אז כבר בסוף הברכה השנייה, כן, בסוף הברכה השנייה שזה שעשה ניסים, אז פה תמצא, הנה, בעמוד 45, נכון, זה סוף שעשה ניסים, נכון, כתוב לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, יש לך קו הפרדה באמצע, אתם רואים רבי יונה? מתחת לקו אתה רואה מיום ב' והלאה, אז תשים לב מה אתה עושה פה, על ידי מעשה הדלקה יכוון להמשיך מוחין דצדי דצלם, כן, דצלמי המוחין דבא וימה, שזה עבור הברכה הראשונה. הרי פה אתה מדליק אחרי הברכה השנייה, אז אתה צריך לכוון בזמן ההדלקה על הצדי של הברכה הראשונה. בסדר? בברכה עצמה, אז תראה, יש פה מין סנדוויץ' כזה, כי הרי כשעשית מלך העולם, נכון, פה אנחנו ברכה שעשה ניסים, אין לך אשר קידשנו, זה ברכה ברכת השבח, נכון? אז תשים לב אם אתה חוזר אחורה, נכון, מלך העולם, איפה יש לך מלך העולם? זה מתחיל בעמוד עמוד 37, נכון? אני במלך העולם של שעשה ניסים. אז מלך העולם, אנחנו יודעים בברכה שאין לה סיום רגיל, כן, או ברכה ארוכה או ברכת השבח, אז בעצם אין לך קידשן מסותיו וציוונו על, אין לך שהכל נהיה בדברו. אז אתה עושה את ההשלמה של הלמ"ד כבר במלך העולם. בסדר? ככה דיברנו בזמנו. אז פה אתה רואה מלך העולם, אתה מתחיל בעמוד 37, ואתה עושה את כל הכוונות, כן, עולה מעלה להפסק דעה, עם הבירורים, נכון? ב-39 יש לך את הבירורים, אתם מכירים את זה, נכון? למדנו את כל זה. ואז ב-40 הגעת להפסק דעה, מוריד את השפע, כן? שפע הגדלות, שפע הפנימי, ויורד,
תשימו לב, אין פה תיבת אשר, כן? אז לכן יש פה קצת מרווח, כי לא רציתי לשנות יותר מדי. אחר כך 41 מחזיר את השפע חיצון, נכון? כל זה סטנדרט, אתם מכירים את זה. ואחרי זה תשים לב, עכשיו ב-42, אחרי שהחזרתי שפע חיצון, אני צריך להביא עכשיו את הלמ"ד, זה במקום קידשנו. אז פה אתה מביא את הלמ"ד של הברכה השנייה. אתם איתי? אז יש לי פה למ"ד, שוב לפי חלוקה חוכמה, בינה, וג ומלכות, ככה למדנו שצריך תמיד, גם אם אין לך תיבות, אתה מחלק חוכמה, בינה, וג ומלכות, לכן יש לך פה 4 יחידות. ואחר כך פה בסוף רציתי לחסוך קצת, תסתכלו מתחת לטבלה, בעמוד 43, כן? עמוד 43 סיימת את הלמ"ד, מתחת לטבלה למטה, אז כתבתי ואחר כך, אחרי שהשלמת את הלמ"ד של הברכה השנייה, יכוון להמשיך המוחין הפנימיים של הצדי דצלמי המוחין, שוב לפי המבנה חוכמה, בינה, וג ומלכות, לכן בעצם אתה יכול לחזור לאותו דבר, ממילא אין לך תיבות, אז אתה חוזר על שני הדפים האלה, בשביל הצדי, זה מה שכתוב כאן, מובן? אז זה הצדי של הברכה השנייה, זאת אומרת בקיצור ברכה שנייה זה ברכת המצוות, אותו דבר היא ברכה השלישית, כן? זה לא ברכת המצוות, זה לא ברכות הנהנים, זה ברכות השבח, אז אין לך את התיבות האחרונות, קידשה מצוותיו וציוונו על, או שהכל נהיה בדברו, אין לך תיבות כאלה, נכון? יש לך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אתה לא עושה שם למ"ד בתיבות האלה, אז אמרנו בברכות כאלה, ברכות השבח וברכות שאין להם את שלושת התיבות האחרונות או 4 תיבות האחרונות, אז אתה מסיים את כל הכוונה עם הלמ"ד כבר במלך העולם, עושה את כל העבודה במלך העולם, ואז במלך העולם אז השלמת את הלמ"ד, מיד אחרי הלמ"ד אתה עושה את הצדי של הברכה בברכה השנייה, ואז אתה מדליק בסוף הברכות, ולכן אחרי שעשית את הצדי של הברכה השנייה בשאר הימים, אתה משלים את הצדי של הברכה הראשונה, אז זה כמו סנדוויץ' כזה, מובן? כי שוב, הצדי בעיקרון צריך להיות במעשה, אז בברכה השנייה אין לך מעשה, שעשה ניסים יש לך מעשה, אין לך מעשה, שהחיינו אין מעשה, אז לכן אתה מביא את זה ברצף למ"ד וצדי, אז לכן בברכה השנייה אתה עושה למ"ד וצדי, או בברכה שלישית למ"ד וצדי, ואחר כך אתה מדליק, כן? ביום הראשון אחרי ברכה שלישית, בשאר הימים אחרי ברכה שנייה, אז מיד אחרי שהשלמת את הלמ"ד והצדי של אותה ברכה, אם זה ברכה שנייה או ברכה שלישית ביום הראשון, אז מיד אחרי זה אתה בא להדליק, כשאתה בא להדליק אתה צריך להשלים את הצדי של הברכה הראשונה, בסדר? אז פה זה הכל מסודר ככה, אבל צריך להיות... אמרתי, ביום הראשון זה אחרי ברכה שלישית, בשאר הימים זה אחרי ברכה שנייה, אז אתה משלים את הלמ"ד והצדי של הברכה השנייה, כן, אז אחרי שהשלמת, כן, את הברכה השנייה, למ"ד וצדי, אז אתה צריך להשלים את הצדי של הברכה הראשונה, שזה יש לו מעשה, זה ברכת המצוות, זה הדלקה, אז עכשיו אתה בא להדליק אחרי הברכה השנייה, כן, בשאר הימים, אז אתה בא להדליק, עכשיו אתה צריך לכוון בצדי של הברכה הראשונה, כן, זה קצת מבלבל כזה, כי אתה מרבב את הברכות, כאילו, בסדר? יפה, ברוך השם. אז זה היה לגבי הברכות, שוב, כמובן מה שנשאר לנו להשלים, זה הדברים המיוחדים של חנוכה. אז בזה אני מציע, כן, אחרי יש לך את המהדורה, שוב, עם המטבע ברכה, זה מתפרס על הרבה דפים, כן, אמרנו, כל ברכה זה בערך 10-14 עמודים, נכון? ככה למדנו מטבע ברכה. אז שוב, זה במהדורה הזאת, אני עדכנתי את הכל, שיש לך את הכל לפי המהדורה האחרונה שלמדנו במטבע ברכה, עם כל התוספות, מה שעשינו עם ההשוואה, כניסה בלבושים, בברוך אתה, אם אתם זוכרים כל המהלכים האלה, הכל כתוב פה מסודר. בסדר? אז הברכה עצמה, שוב, שהחיינו זה הברכה השלישית, זה מסתיים שהחיינו בעמוד 60, 61, ומיד אחרי זה, 62, יש לך את המהדורה המקוצרת. כן, אפשר, אולי אני אכין לכם גם ניילונים כאלה כרטיסים, שיהיה לך רק את הברכה המקוצרת. אם אתה רוצה עם המטבע ברכה, שוב, תלוי כל אחד, אם הוא יכול, אם הוא מספיק או לא, אתה יכול גם לעשות ברכה אחת, או לעשות חצי ברכה, מה שמתאים לך תעשה. כמובן צריך תמיד לשאוף לעשות כמה שיותר, זה הרעיון הכללי. אבל עדיין, כן, הרבה אנשים הם לא מספיקים לעשות מטבע ברכה, או שבלחץ, או אין מספיק זמן וכו'. אז אני בדרך כלל מכין, הנה יש לך, ברוך השם. אז אני אביא עוד כמה כאלה.
כן, זה גם עמוד בשמן של הסופגניה, ברוך השם. סליחה? יש לי ביקוש לעוד 2 אנשים שרוצים. אז אני אקפיד, בעזרת השם שבוע הבא אני אביא. אנחנו לומדים שבוע הבא, נכון? בעזרת השם. יפה, אז אני אשתדל להכין עוד כמה כאלה. בסדר? אז אפשר להפיץ, לחלק לחברים. אפשר לשלם, או בלי... מה שתרצו. בסדר. לא, בלי למינציה זה לא טוב, מה, עם השמן וזה, במיוחד בחנוכה זה לא שייך. בסדר, אבל עם הלמינציה זה שקל אחד. בסדר, ברוך השם. בסדר, רבותיי, בואו נתקדם, אנחנו רוצים ללמוד כרגע, נעזוב את העסקים בצד כרגע. יפה, אז הגענו למהדורה המקוצרת, שוב זה עמוד 62, זה כולו שלושה עמודים, אז פה יש לך גם בחוברת עצמה, או שתיקח בכרטיס, לדעתי אם אתה עושה את המקוצר עדיף כבר בכרטיס. מה יכול להיות? יש פה 61, ואחרי 64 יש 61, 62. לא הבנתי. אתה מלחיץ אותי עכשיו, זה מהדורה האחרונה שיצאה היום מהתנור. וואו. זה דף שלא נמצא במקום. כן, כן. פה יש. לא, ה-63-64 נמצא בין 60 ל-61. כן, זה לא אותו דבר? לא. וואו, איזה פשלה. זה הכל יצא היום מהדפוס. מה? לא, זה לא טוב. בישן הבעיה, לא. לא, בישן זה טוב, בחדש זה בעיה. טוב, אין מה לעשות. יש בעיה. תסתכל במספרי דפים. 60, 61, 92. זה רק אצלך? רגע, זה כבר... אולי נדבק שם משהו. על העיכוב? אנחנו בעמוד 62, אז פה זה על הסדר, 61, 62, ככה צריך להיות. בסדר? בואו נתקדם. יפה, אז פה יש לך את המהדורה המקוצרת. שוב זה 62, 3 ו-4. 3 עמודים. שפה יש לך את 3 הברכות, מחולקים על 3 עמודים. כאשר, שוב, זה המהדורה המקוצרת, זה אומר בלי מטבע ברכה בכלל. הדבר היחיד שהכנסתי בכל זאת זה מסירה לקדוש השם בתיבת מלך העולם. אתה רוצה תעשה, לא מסתדר, אל תעשה, תדלג. כן? כי בעיקרון זה מהדורה בלי מטבע ברכה. אז בעצם זה מה שאנחנו רואים כאן. שוב, זה גם מאוד נוח לצורך הלימוד, כי אתה רואה פה את כל הרצף של התיבות, אתה רואה אותם ביחד, כן? מרוכז. לא צריך לדפדף, להתחיל לחפש איפה תיבה מסוימת, תיבה אחרת. כמובן פה זה דחוס, ולכן מבחינת הגרפיקה זה נראה פחות מרשים, אבל ברוך השם אפשר להסתדר גם עם זה. יפה, אז בואו נתחיל. אנחנו ב-62. תיבת ברוך, אז תשימו לב, מעל התיבות, כן, בדרך כלל שמתי את זה מעל התיבות, אז יש לך את התיקוני דקנה, זה הפרטיים, נכון? הכלליים כבר הזכרת לשם ייחוד, אבל הפרטיים, אמרנו כל תיבה זה תיקון אחד, נכון? אתה רואה מעל תיבת ברוך כתוב אל, מעל אתה רחום וכולי. עכשיו, פה תיבת השם יש לנו כמה כוונות. נבדוק במקום שבגדול עם הצבע קצת. ובכלל תיבה יש... לא הבנתי מה אתה מתכוון. טוב, זה ישר על המות. לא הבנתי. ב-13 תיבות של הברכה. מיד. זה במקום מיד. כן, זה אותם התיקונים. במקום נגיד מעמוד 26, נמצא פלסר, אז פה זה יהיה על קידושה. במקום לידו זה מעליו, זה הכל, בסדר? לא משנה, העיקר שתראה, שם שמתי רקע צבעוני כדי שתראה אותו יותר. זה כל דבר לפי האפשרויות בדף, בסדר. יפה, אז ברוך אל, אתה רחום, השם וחנון. אז פה בתיבת השם יש לנו כבר כמה כוונות. כוונה ראשונה זה עניין של ניקוד. אז אתם רואים, קודם כל תיבת השם היא מחולקת לשתיים. יש לך צבע כחול וצבע אדום. יפה, אז י'
כנגד הבא, ו' כנגד זה, אז זה פרצופים זכריים, אז זה נקרא אותיות הזכריות. וה' ראשונה כנגד אמא היא האחרונה כנגד הנוג, זה פרצופים נוקבים. אז לכן, כן, הרב אומר לנו לעשות פה הבדל מבחינת הניקוד. אנחנו יודעים, אנחנו בחנוכה, אז דיברנו על זה שחנוכה זה כנגד ההוד, אק והביע דהוד, כן, במערכת של הזמנים. אז זה הוד, כן, חנוכה זה הוד ופורים זה נצח, כן, יש בזה דיונים, לא ניכנס לפלפולים, יש בזה שמן ששון שמסדר את החשבון. לא משנה, אבל על הפשט, חנוכה בהוד, לכן אומר לנו הרב, הנקבות, כן, במיוחד שהנוק אנחנו יודעים שהיא עומדת כנגד ההוד של זה, יעקב כנגד הנצח ורחל כנגד ההוד. אז משני הטעמים האלה שחנוכה הוא כולו מבחינת הוד, אז אומר לנו הרב, שתי הנקבות, כן, למרות שבימה אין לך את החשבונות האלה, אבל זה נחשב בחינה של פרצוף נקבה, נקבי, אז לכן בשתי הנקבות, בהאין תעשה ניקוד קובוץ, שזה רומז על ההוד. אז זה סטנדרט. עכשיו, מה שמשתנה זה בזכרים, אז אנחנו נראה בעצם בשתי הברכות הראשונות יהיה לנו ניקוד ויהיה לנו הבדלים ביניהם. אז כרגע הברכה הראשונה, הניקוד הוא כסדרו, מלמעלה למטה, אז שוב הניקוד יהיה כנגד החגתניים, זת. אז לכן היוד והוו, שניהם יהיו ביום הראשון, אתם רואים פה את הטבלה, כן, יש לה שני טורים של 4 כנגד 8 ימים, אז אתה רואה בהוויה של ליל א', אתה רואה שהזכרים י' וו' זה ניקוד חסד, נכון? סגול, והנקבות קובוץ, קובוץ זה לאורך כל הדרך. ליל ב', אז זה לפי הסדר של הספירות, אז זה גבורה, כן, שווה וקובוץ. אחר כך חולם וכולי, יש לך את כל הימים. עכשיו, יש פה שתי בעיות. קודם כל, לגבי החשבון, הרי כשאתה מדבר על זת, זת זה 7 ספירות, אבל חנוכה יש לך 8 ימים, אז חסר לך 1. אז זה גם פה שוב לא הבאתי את המקורות, כי אין פה מקום לשים את ההערות, אבל כשתסתכלו בדף המקביל, במהדורה של מטבע הברכה, זה שם איזה דף זה, עמוד 18 אולי, משהו בסגנון, עמוד 16. בסדר? אז שם אתם רואים את ההוויות, אז יש לנו פה הערה מספר 11, הלל שביעי, שפה אני מביא שער רחמים למטה, נכון? שאלה חלק ב' שמ"ט. אז שם בעצם יש לנו תשובה לגבי העניין הזה, שיש לך 7 ספירות, נכון? זה זת, חגתניים, ויש לך 8 ימים, אז איך תסתדר? אז אומר לנו הרב פשוט, ספירת המלכות זה יהיה ביום השמיני, וביום השביעי תוסיף לי שם עטרת היסוד. בסדר? אז בזה יש לך 8 ערכים, 8 ימים. אלא מה? שבעיקרון עטרת היסוד זה בעצם חלק מהיסוד, נכון? זה החלק השלישי, הפרק השלישי או השליש השלישי של היסוד. אז היה צריך להיות אותו ניקוד, זאת אומרת ליל שישי שזה יסוד וליל שביעי, שניהם זה עטרת היסוד, אז זה אותו ערך. אז כדי לשנות, ככה הוא כותב שם בתשובה, אז בליל השביעי, כן, בליל השישי זה רגיל, אמרנו נקבות קובוץ, נכון? אז זה בליל שישי. בליל השביעי, כדי שיהיה לך הבדל בין השישי לשביעי, שלא יהיה פעמיים אותו דבר, זה מבלבל, אז שם בשביעי הוא עשה הכל קובוץ, הכל שורוק, סליחה. בסדר? זאת אומרת, גם הנקבות, עשה אותם קובוץ, שורוק, סליחה. עכשיו, בזה שאתה עושה שורוק, אז אמרנו, יש לפעמים שורוק לבד, בתור נקודה באמצע, או יש לך גם עם אות ו' שורוק, אבל שוב, זה לא דין של אות ו', אלא זה ניקוד. בסדר? אז גם פה, אז יש לך ביסוד גם בליל ו', כן? אז הזכרים שיש להם את השורוק, אז יש להם ו' שורוק. אז גם בליל שביעי, שאתה עושה כל 4 האותיות של ההוויה, אתה עושה את כולם בשורוק, אז בכולם תעשה להם את הוו שורוק. בסדר? זה המהלך שיש לנו כאן. טוב, ואז אנחנו כבר נכנסים לעומק הדברים, אז אני מציע שאנחנו נעצור כאן, הזמן שלנו כבר נגמר. בעזרת השם שבוע הבא נשתדל להשלים לפחות ברכה ראשונה, אולי נספיק גם את שאר הברכות. בסדר? בעזרת השם.